ככה אנחנו מבלים את הזמן שלנו בכדור הארץ. אז נניח שנחיה עד גיל 80, בערך שליש, 27 מהשנים נעלמות בשינה, אז כבר נשארנו עם 53. מתוך זה שאם נלמד 15 שנות לימוד, שמתוכם זה 8 שעות ביום, זה מצטבר לעוד 4 שנים שנעלמות, אז נשארנו כבר עם 49. ואחרי זה עבודה עד גיל 65 בערך, אז זה לוקח בערך 10 שנים נטו מהחיים שלנו, אז נשארנו עם 39. אבל יש גם את הנסיעות לבית ולעבודה, שזה בערך שנה שלמה על הכביש. ואם מחשיבים את כל הפקקים וגם טיולים, זה עוד 5 שנים, אז נשארנו עם 33. ומה עם אוכל ובישול? זה עוד 6 שנים. וכמובן גם זמן השירותים שאחרי זה עוד שנה שלמה. אז תקשיבו, בינתיים אנחנו על 26, וחכו. אם אתם גוללים בטלפון שלכם 5 שעות ביום למשך 40 שנה, אז זה 9 שנים מהחיים שלנו. נשארנו על 17. ומה עם סדרות בסרטים? זה בערך עוד 5 שנים. ועכשיו כבר אנחנו על 12. אז מה עם קלחת, גילוח, טיפוח ומטלות בית? אז זה בערך עוד 3 שנים, אז אנחנו על 9. בזמן עם חברים ומשפחה זה בערך עוד 5 שנים. אז עכשיו אנחנו על 4. אבל רגע, 3 שנים הראשונות שלנו, אף אחד לא זוכר אותם בכלל. אז לבסוף, אחרי 80 שנה, יש לנו שנה אחת שתוכלו לעשות בה מה שתרצו.